שלום, שמי נורית גוברין, אני פרופסור לספרות בחוג לספרות עברית באוניברסיטת תל אביב, כעת בגמלאות. אני אקרא סיפור שנקרא עת קורבני של מיכה יוסף ברדיצ'בסקי. ברדיצ'בסקי בעיניי הוא גדול הסופרים העבריים, שכל הסופרים שבאו אחריו הושפעו ממנו, כולל סופרים בני דורנו, ביניהם עמוס עוז ופנחס שדה. הסיפור הזה הוא סיפור אלילי שאיננו קשור ביהודים, והוא מתאר את מלחמת הטבע, הכוחות שבטבע, באדם. מלחמה היולית, מלחמה בראשיתית. מי מנצח בסופו של דבר, זה תראו בסופו של הסיפור. תרובה, כפר דל בפודוליה העליונה, רחוק 12 מיל מדרזנה העיר, על יד מז'יבוז' עיר הצבא. הטבע לא הראה שם את ידו הנדיבה, ולא רב הוא הדגן אשר יגדל שם. דלים הם תפוחי האדמה אשר יצמחו, והאנשים קטנים הם באחיהם בני רוסיה האדומה. לא שחורה היא האדמה שם, לא מרחיב הוא אופק השמיים, ועצי היערות צנומים המה, ובפניהם שולח רזון. לאשר יקראו כאן בתים, הנה זאת באוקראינה אורבה לבהימה דרה או לחזירים. אנוכי אקרא להם מלון לקשי יום. גם את האוהל של התבן הקל לא ידעו פה. מספר הצון והבקר ימעט משנה לשנה. עיוור הוא הלילה בתרובה. אין בית מצית נר. כל יושבי המקום הוזים שוכבים מעבודת היום לא נתנה טרף. ובנבחת הכלבים הרעבים עולה כל יללה נפסקת. מי מילל כלפני 40 או 50 שנה מעל, משל בכיכר ההיא אציל פולני ממשל רב, וימלא את כל המקום בשטף חייתו. הארמון הגדול מעשה אבן כבר נחרב. ראיתם שלד שנשרו שיניו? יש לחיים מפלצת. והעוני שבא בידי אדם הוא גדול מזה שבא מן הטבע. זה עושה את כל אשר משביב חירש ואין שומע. לא, אז אני מוציא. הנחל אשר היה שם אינו חירש. איני מדבר משלהי דחורף את יפרוק מצודת הקרח מעל גבו וישטוף בשצף קצף להסעיר בכל סוען. אז ישמע למרחוק. אך גם בשאר ימות השנה ליבו לא ירגע. דווקא בבוא הקיץ, ימי מרפא לכל חי, בקרבו כנשמת חיה סוערת שואפת לחיי בן אדם או בהימה. וחוק מימים ימימה שיתבע בו אז בעל חי ויבלע בו. יודעים הם כל גרי הכפר תפקידו זה, ואם לא יצוד נפש חיה אז הוא מכה גלים ומתיירה כל אדם לרחוץ במימיו, פן יימשך בציצית ראשו תהומה. כאמור, זה חוקו מימים ימימה, ואיש לא בא אל סודו. מהלך מיל מתרובה, נפתחה מחלקה חדשה לבית דואר של סוסים. היו ימי מדידת חבל אדמה זו, ועל הפקידים היה לנסוע בכל פעם ממקום למקום. וסיל אברמוב היה שומר הסוסים, והיה משכמו ומעלה גבוה מכל האנשים. הוא אכל לפרקים גם לחם לבן, שכרו, והמשוך את עיני הבריות במנעליו השחורים שהביא עמו מארצו הרחוקה. בכל יום ויום הוא בא לתרובה להשקות את הסוסים, והביטו ואמרו, איש צבא הוא זה או משנה לפקיד? בימים אלה גבר החום מאוד, והעם לא הרהיב נפשו לרחוץ בנהר, כי עוד לא נטבעה בו בהימה או אדם. וירא כל אחד ואחד פן
וירא כל אחד ואחד פן תבוא עליו פקודת הנחל. ואיחר לבסי לדבר, כי לא האמין בך אלה. וימהר ויפשוט את בגדיו, ויקפוץ המימה. ויתפסו גל אחד, ויומר להורידו מטה. ויאבק וסיל עמו. כפסע היה בינו ובין המוות. הוא התעזר חיל והגל רודף אחריו, וישחה בחוסקה, והנה הוא בא בין שיני המים. לא הדבר, כאילו דגים אוחזים בחפות רגליו, ומושכים אותו למטה. הוא יגבר וישחה הלאה. הוא נמלט לעבר השני, וליבו בל עמו. רד היום, וסיל שאל מאת עיקר היושב לו הרחק מהחוף מכנסיים וכתונת בד. סמם עליו, וילך לדרכו למצוא את הנתיב להגשר. לא הרגש שפניו פרועים והוא מכסה בידיו את לחייו הרטובות. הוא עובר את הגשר המתנועע תחת רגליו ובא אל המקום אשר שם פשט את בגדיו והם נעלמו. הוא יושב על אבן כי עייף הוא ומביט לפניו. אותו הרגש שיש להם לבני אדם הנמלטים מסכנה, אין לו. עד רבה, איזה דבר בוחן אותו ולבבו טועה. כה עבר עליו אותו היום והיום שלאחריו. נשמע הדבר כי נמלט מן המים והתפלאו על זה, שאלו אותו לגוף המאורה, והוא רק מנענע בראשו ואינו עונה. חדל גם לאכול, כמו שר צילו נמלט. אשר איתו. היום היה יום מעונן, וסיל קם ממשכבו וירגש כי באה איתו. שלם היה בגופו ואין לו מחוש, אבל איזה דבר דוחף אותו. הוא נזכר כי חלום רע ביעתהו, כי שני דגים גדולים קראו אותו חיים, וירגש בבשרו את שיניהם הקרות. הוא טיפס על גג העורבה ויבט לכל צד. השמיים נמשכים ממעל והארץ מתחת ורגליו כבדות. הוא נזכר שברח מאמו זה 10 שנים ולא תדע איהו. לא הרגש שעליו לראותה עוד היום והוא יורד וממהר ללכת. אבל מיד נטע מן הדרך ופנה לעבר השני. הצהריים הגיעו. הוא נטל את אבק הטבק מצלחתו ומעשן בחוסקה. הוא הולך הלאה, והנה הוא עומד לפני הנחל, וקפץ בבגדיו המימה. הוא מצא הפעם את המוות בין גליו. נתן וסיל לשר המים את שלו.